רוצים להזמין את צביקה פצ'ינסקי, הוא הבן של מקים נוערות. כן, הוא הבן של שמעון והלל פצ'ינסקי, מי שבעצם בנה כאן את קולנוע אורות, אז זה האורח המיוחד שלנו הערב, וממש ממש כיף שאתה נמצא איתנו צביקה, אז בבקשה. יש אבנים עם לב אדם. אני צביקה פלצ'ינסקי, אני הבן של שמעון ואחיין של הלל, שני שורדי שואה שעברו הרבה תלאות, היו מהאזרחים הראשונים של העיר באר שבע, ואחד הפרויקטים שהם עשו זה מה שאנחנו רואים כאן מאחורינו. נולדתי בשכונה, נולדתי ממש מאחורי הקופת חולים, שעכשיו היא סגורה, ולמעשה נולדתי בקולנוע. הקולנוע נפתח בינואר 1960, אני נולדתי שנה אחר כך, הוא אפשר לחשב את הגיל שלי, ואני לא זוכר את עצמי בלי הקולנוע, ממש, לא זוכר את עצמי בלי הקולנוע. בגיל של ילד צעיר, אז שיחקתי בכדור, יש פה ילדים צעירים, שיחקתי בכדור בתוך הקולנוע, ובגיל יותר גדול, אז עזרתי במזנון, מה שקוראים היום קיוסק, וכנער הייתי מסריט, והייתי קופאי, ועשיתי את כל מה שאפשר בקולנוע, וגם הייתי בכל פינה שלו, כולל על הגג, עליתי על הסולם הזה הרבה מאוד פעמים. היום לא הייתי מעז. ממש. הקולנוע הזה טבוע בתוך בשרי. זה הסרט הראשון שהוקרן כאן. זה הפוסטר המקורי, אפשר לראות שכתוב קולנוע אורות הנגב. השם המלא של הקולנוע זה קולנוע אורות הנגב. ככה הוא נפתח כשאבא שלי הדליק את האור, וככה הוא נסגר כשאבא שלי היה האחרון שיצא מפה וקיבל את האור. קולנוע אורות הנגב. הסרט הראשון, הגשר על נהר קוואי. בשנות ה-60 היה תור הזהב של האולפנים האמריקאים לצלם סרטים בארץ. האולפנים האמריקאים צילמו פה הרבה מאוד סרטים על מדינת ישראל שקמה. אחד הסרטים שצולם בנגב, חלקו, היה סרט שהכוכב שלו היה קירק דוגלס. שם הסרט הטל צל ענק. עכשיו, לאולפנים לא היה כאן מקום לפתח את הסרטים. ומה שהם היו עושים, כל פעם שהיה קטע של סרט שכבר צילמו, הם היו שולחים את זה ליוון, ששם היה להם מחלקת פיתוח, והם ממשיכים לצלם, מחכים שהסרטים יחזרו לארץ, והם חיפשו מקום בנגב שהם יוכלו לראות את הקטעים ולהחליט אם צריך לצלם עוד פעם טייק טו או לא. לא מצאו בנגב שום מקום, ואז הגיעו לאבא שלי והחתימו אותו על חוזה שרק המסריט והוא יכולים להיות בבית הקולנוע בזמן שהם רואים את הקטעים, וככה הם היו באים פה בלילות אחרי שהבית הקולנוע כבר היה סגור, ורואים את הקטעים שהם צילמו ומחליטים האם לצלם או לא. כמו שאמרתי, הכוכב של הסרט זה קירק דוגלס, יהודי יקר שעבר את גיל 100 ונפטר לא מזמן. קירק דוגלס נולד בשם איסר דנילוביץ'. שמה מוכר? כן, רוביק היקר וקירק דוגלס הם קרובי משפחה. נסיים בסיפור מצחיק. באחד הסרטים, שהיה סרט מערבון עם הרבה יריות והרבה דם וסוסים וכן הלאה, בסוף הסרט יצא בחור, הוא יצא מהדלת שליד הקופה, שנמצאת פה בצד ימין, והוא ראה שהרבה אנשים עומדים ליד הקופה ורוצים לקנות כרטיסים, היה תור גדול. אז הוא התחיל לצעוק להם, אנשים, לא כדאי לכם לקנות כרטיסים, כל השחקנים מתו, אין מי שישחק בהצגה שנייה. אז תודה רבה לכם, אני לא אגזול יותר מהזמן שלכם, אבל פסטיבל ממש יוצא מכיר לרגיל, ומחזיר אותי ממש לכל השנים של
לידה, ילדות, נערות, בגרות, ועד היום. תודה רבה.